שלום חברים יקרים וברוכים הבאים לעוד תוכנית וידאו של ליינאוט, והפעם הוט טיון חדש של אריק פריץ, מאסט חדש של טריסטן גרנר, קלאסיק טיון של פט בוי סלים, תוצאות תחרות הדי-ג'יי מגזין ואתגר קטן עם פרסים. בואו נתחיל. הקטע לבלס של אביצ'י הוא ללא ספק אחת התופעות המעניינות של התקופה האחרונה. הקטע עדיין לא שוחרר באופן רשמי, אלא רק כפרומו לדי-ג'ייז, והפך להיות אחד הלהיטים הגדולים והחשובים של קיץ 2011. עכשיו הגיע הזמן לתרגם את ההצלחה הזו להצלחה מסחרית. חברת התקליטים של אביצ'י החליטה להפיק וידאו קליפ שמורכב מקליפים שלכם, הצופים ביוטיוב. אם גם אתם רוצים להשתתף בוידאו קליפ הזה, שימו לב לפרומו הבא. אריק פריץ עושה זאת שוב, הוא אחד מהדי-ג'אים החשובים והבולטים של השנים האחרונות, הוא עושה מוזיקה תחת שמות שונים כמו פריידה, סיירוס די וכמובן אריק פריץ שמו האמיתי. הוא הביא לכם בעבר להיטים גדולים כמו פיאנו והגרסה שלו לפרופר אדיוקיישן של פינק פלויד, ועכשיו הוא משחרר קטע חדש ומצוין שנכנס ישר למקום הראשון בביטפורט, טונייט, זה ההוט טיון לשבוע זה, אריק פריץ. בזמן האחרון יש מתקפת חידושים וסימפולים לקטעים ישנים של פט בוי סלים, Right Here Right Now, Star 69, What The Fuck, Praise You ורבים אחרים. בימים האחרונים שוחררה גרסה חדשה לפוש דה טמפו, גרסה של מוגווי, וזה גם לנו להיזכר בוידאו קליפ המצוין הזה, אחד הוידאו קליפים הכי מצחיקים ומגניבים שנעשו אי פעם. הנה הוא בקלאסיק טיון בשבילכם, זה נקרא יו ממה במקור, בשנת 2001, הנה פט בוי סלים, פוש דה טמפו. וגם לפינתנו מאסט, זו הפינה שבה בכל תוכנית אנחנו בוחרים לכם טרק שהוא חובה, והפעם בחרנו לכם את הקטע החדש של הדי-ג'יי והמפיק הצרפתי טריסטן גרנר, קטע שנקרא אוברדרייב, וזה קטע פשוט צצה, שימו לב. עכשיו שימו לב, יש לנו וידאו קליפ מגניב להראות לכם, הצמד DJs from Mars מארחים את הזמרת פרגמה בסינגל חדש ומשחררים וידאו קליפ שהוא מעין הומאז' למיטב הוידאו קליפים של כל הזמנים. יש לנו אתגר קטן בשבילכם, צפו בוידאו קליפ המלא, זהו כמה שיותר וידאו קליפים שהשתמשו בהם להומאז' הזה, כתבו לנו אותם על הוול שלנו בפייסבוק, ליינאוט 100FM רדיו סטיישן, ואנחנו נגריל ביניכם דיסק של ליינאוט 4. לפני סיום נספר לכם שתוצאות התחרות השנתית של הדי-ג'יי מגזין התפרסמו השבוע. ברכות לדייוויד גואטה, הוא הדי-ג'יי מספר אחת בעולם נכון להיום, הוא מוריד למקום השני את ארמין ון ביורן אחרי 4 שנים ברציפות במקום הראשון. עוד הפתיעו השנה במצעד הם אפרו-ג'ק ואביצ'י שכבשו את המקום השביעי והשישי, והסווידיש האוס מאפיה שנכנסו למקום העשירי. אנחנו סיימנו כאן עוד מהדורת וידאו של ליינאוט, אם עדיין לא הצטרפתם לעמוד הפייסבוק שלנו, פשוט לחצו לייק ותוכלו לקבל גישה גם לטרקליסט השבועי שלנו ולעוד הרבה הפתעות. אנחנו ניפגש שוב ביום שישי הקרוב, 22:00, רדיוס 100FM. ביי ביי.